עיר מקדימה. שלום אותי. היי טוהורי. אתה מאפשר מהשקר. עכשיו, תכלס. מי יותר עבה? אתה. שטופ! רוב הרעיונות הם שלי, כן, אני מבקש, הגרביים, הכפתורים והפונים שלי. הוא תן גרביים. תן לי את זה. רואים אותו טוב יונתן? לא, רן, תתחיל להסתובב. תתחיל להסתובב ככה. פיקט. מה רן, תהיה פה מולם, אתה צריך להפסיק לבנן. רן, תסתובב את הראשון. יש בפנים מים. פתאום אמא שלך בער, על מה אתה עושה? הוא ממשיך לצחוק. יאללה חייב. איך מקדימה? הוא בא מנעליים תנ"כיות. יקי, חבק אותו שנייה. חבק אותך שנייה. בוא נעזבי. הוא אמר בוא לאבא. אתה איך בוא לעשות את צוחק? מה, יש מישהו בתוך האוטו? כן. זה אותו מרחוב. האוטו גם? עכשיו יש מישהו אמר, מה אני במשחק? לא. פתאום רן נופל, לא יכול לקום. רן, תסתכל לך, איפה יונתן? איפה יונתן? איזה סטייל יש לי? עשיתי לך, הוא הוביל לסטייל ולך לא ואיזה? יאללה. נו, תגידי מתי אתה מתחיל. תראה איזה סקס, תראה איזה גבר חסון סקס, תסתכל על הגרביים שלו. יש לך מלא תאמין שלי, אני רוצה לגדול. איפה אני בכלל? יש לי בשתיים. יש לך אף בעד. ולאביה. איזה סטייל יש לי בנעליים? מורן, זו לך ויטמינצ'יק בא לי לגדול. מה יש פה מצלמת הבטחה, יא פתחה? תראו, תבין. אני מציע לך להתקשר למשטרה. יאללה, בואי נעמיד. יאללה. רגע. עכשיו. נסה לקום. יש פה אישה מתקרבת, רן. אלוהים ישמור. רן, תישאר פה, זה מצחיק. איפה הנעל? עכשיו. הוא נצטרך. זהו, זה הכל היה מצחיק. לא צחקנו, נכון? לא היה מצחיק. לא, אבל עם המדהים. רוצה רק באמת פדיחה, בוא נחזור הבא. כן, זה מה שאמרתי. רן, מכונית כבר. לא נורא, תעמוד מולה. הכפכפים שלך. כן, אני יודע.